מישהו פה יצא קצת מלוכלך, וזה לא אני, זה לא בשבילי, ולמרות הכל חשבת שאתה מלאך. זה לא בשבילי, פחות אחד, יותר נחמד לחזור לבד הביתה. זה לא מסובך, רק אל תשלח לי הודעות בלילה. אתה ער, לך לישון, בוא נצא בחלום, משוכנע במיליון, אני שר לו כל היום. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה, לא תראה אותי בפסה, לא תראה, לא תראה, בוא תראה מה פספסת. פספסת, או פספסת, עשית מהומה. אלן, אנה, מה נשמע? נפגשנו במקס ברנר ו... מה? אליאצפה? פספסתי? לא, לא יכול להיות, אני ממש הרגשתי שהיה שם היא הביאה לי מספר אחר. 052-538-164, תוסיף גם 8, הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר. אופס, הבאתי לו מספר אחר. פי! אין אחד שלא מכיר, ואם אתה לא מכיר אחי, אז יאללה שתי כוס מים, קח אוויר. הגננת כבר ידעה בגן שהיא מבזבזת לי את הזמן, לימדתי את המורה שלי לאן לצאת, מבוקשת כל הלוז שלי איבנטים, כל המקרר שלי מגנטים, הרמטכ"ל ביקש ממני בטים. טוב, הוא בטח מתוסכל, בצבא באמת לא קל, תתקשר אז לנטל, תרשום 1-80-036-336, תוסיף גם 3, הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר. וופס, הבאתי לו מספר אחר. הרוח מנגן עליי בחילופי המנגינות. אני גיטרה, מישהו פורט עליי בחילופי המנגינות. 1-800-363-363.